Culture Buzz, Shalom. My name is Roni Somek. I was born in Baghdad. I live in Ramat Gan, Israel. I am reading from my book, and the name of the poem is Revenge of the Stuttering Child. Nikmat Hayeled HaMegamgem. היום אני מדבר לזכר המילים שפעם נתקעו לי בפה. לזכר גלגלי השיניים שפוררו הברות מתחת ללשון והעריכו את אבק השריפות ברווח בין הלוע לשפתיים החשוכות. חלמתי אז להבריח את המילים שנארזו כסחורות גנובות במחסני הפה, לקרוע את אריזות הקרטון ולשלוף את צעצועי האלף בית. המורה הייתה מניחה יד על כתפי ומספרת שגם משה גמגם ובכל זאת הגיע להר סיני. ההר שלי היה ילדה שישבה לידי בכיתה ולא הייתה לי אש בסנה הפה כדי להבעיר לנגד עיניה את המילים שנשרפו באהבתי אותה.